טוב, אז הפסקתי את הוולוג בגלל בגלל שהתקשרו אליי וזה הפסיק לצלם, אז כן, לבינתיים הבנות פה קנות גלידה, בגלידה פז כזה, ג'ל טופז או איך שקוראים לך כזה. חלק מהבנות, עוד חלק מהבנות השני, נשארו בריבר. כי הם, איפה הריבר? אני לא יודעת. אז הם הלכו לריבר, והם הלכו לקנות ריבר. ובוא נראה מה חברה שלי קנתה רגע. אז חברה שלי קנתה חד קרן כזה, חמוד חמוד חמוד. שזה פלוטי. נכון, מפליץ אבק כוכבים. הם קולות קרק. היי נתן! שלום. And me, and you. לא. מה קנית? רילקס? כן. ריגשתי. אפילו יש אותה מוזר. רילקס? כן. למה? כנראה שהיה לנו כזה שונה. אומייגוד. אפשר לטעום נו? טעים. קנית כזה. זה של דניאל. אוי, סליחה. יצא לי זה של אחת הילדות. כן, בקיצור. אבל אתם לא יודעת מי זו. And me. רוצות לראות מה קניתי? לא, רק השם של הילדה ארנק? לא, אני עושה סרטון על זה. 3, 4 טוב, אז נועה, כאן המתוקה שבלנו, יש לה ערוץ ביוטיוב, אז אני אשאיר קישור בסוף הסרטון, אני אשאיר קישור לערוץ של השם שלה, איך קוראים בקיצור לשם? ואני עושה סרטון, עכשיו, כשאני חוזרת הביתה, של הול קניות, כאילו של מה שעשיתי. תירשמו לערוץ שלי, ואני מעלה סרטונים ממש מגניבים. איך קוראים לערוץ שלך? וגם לערוץ של... ואיך קוראים לערוץ שלך? בלי שידעו? קוקר, אבל אל תרשמו את זה פשוט. אוקיי, תרשמו את זה. קוקר. של מי זה? של דניאל. פלטר. של דן. עוד פעם אמרת את השם שלה. אבל אתם לא יודעת מי זאת. כאילו למי שרואה את הסרטונים שלי כמה עוקבים יש לך על הערוץ? נראה לי 17 או 18. סאבסקרייבים ככה? סאבסקרייב. אז אנחנו כאן מסתובבות, אמא שלי באה לקחת אותי עוד מעט. גם אותי. נכון, וגם את נועה, ואז היא מחזירה את נועה הביתה. והיא באה לקחת אותי עוד מעט, אז כנראה שאני אסיים את הסרטון עוד מעט, עוד כמה דקות. שירי, תני לי ביס. אמא? אז דקה. טוב, זהו בתכלס? זה היה הוולוג. לא גמרנו, אבל... אז כשנחזור הביתה נגמור. לא בא לך לישון אצלי היום? איזה יום היום? רביעי. אבל ביום חמישי כבר נשנה. אבל תשתי את זה גם ביום חמישי. מה לך? היום? כן, את עשית ככה והסתרת כאילו את אחותי, אז תראי לי עוד שלוק, היא גם לקחת לי כמה שלוקים ואני אוהבת את זה. וואי, כשאני עושה ככה אני נראית מה זה גדולה. או זה אף ענקי של נועה, סתם לא. נו? אין לי הבנה. שלוף? סתם. זה באמת, הוא כזה. ג'ודי, מי רואה בית הכלבים שירשום בתגובות? לא. טוב. יאללה, תביא לי ביס. נעמי. איזה חזירה, אני בשוק. זה היה בחבר... כן, זה התקשרו אליי וזה הפסיק. שנייה, רגע. אני קונה לי מים כי אני אכלת עצמאות. מביאים לי כסף, הגר מביאה לי כסף. הגר המלכה, אני מדגישה, הגר המלכה מביאה לי כסף כי אני צמאה, ואני עוד קצת צמאה, ואני הכי צמאה בארץ. רגע, בוא נעשה להפחקי. בסדר, אבל אני מחזירה לך גם ככה מחר בבית ספר, אז...
6? את יכולה להביא לי אז? סבבה. תודה. רגע, אני הולכת לרושש עוד כסף. אז הגר לא מלכה יותר. שהיא החזירה ממני את הכסף. סתם לא. אוף, אני צמאה, למי שיש מים? שנייה. אוקיי, איזה מפגרות, אני בשקט. תעשי תמונה. תביא לי גם. אוקיי, אני שילמתי על כל המתקן הזה. שילמתי 5 שקל והן עולות על זה. הן לקחו את הכל והן מעצבנות אותי. ואכלתי קרפ, תקשיבו, הקרפ הזה פשוט איך, זה היה חי, זה היה קרפ חי, הבלילה שלו הייתה חי וזה מגידיסה. וכן, והם עכשיו שמה ודרבה וגונבת לי עוד שנייה. ודריה, דברים שלי. ודריה, יש לך משהו להגיד? שירי? יופי. את לא מגעילה. טוב, ביי, אני הולכת. ביי, הן הולכות. עוד מעט. ביי, הבלוג של דריה. ואם הן הולכות, אז גם אני הולכת מהערוץ, ויאללה, ביי.